מבין, נו, בסדר, אני לא הולך לדבר. תקשיב, אני מסביר לך עוד פעם, אתה נהנה להסתובב ולהסתבר עם עצמך. אין לי מה להגיד. אז אל תגיד. רק להקשיב לך. אז תקשיב. אני אסביר אותם. הוא נהנה לסבך את עצמו עם שאלות וגם להתלונן על זה. זה הכיף שלו. הוא בא לעולם, הוא אומר, אין לי מה לעשות. יאללה, בוא נגיד שרע לי ונתחיל להתלונן על זה. תראה, סיפור. הוא אומר, לא, לא, אני באמת רע לי. וגם יש לו גם בקטע להגיד שגם באמת רע לי. באמת, אני אומר לך, לא. אני מסביר לך מה הפתרון, נמאס לך, זהו, סופי, זהו, סגור. נמאס לך סופי או לא? או שאתה עדיין רוצה את עוד סיבוב בגלל הזה. תתחיל להימאס לי סופי, כן. אוקיי, אוקיי. כשהימאס לך, אני מסביר לך מה לעשות. תקשיב, טוב לך פה. שם, אני מסביר לך, אם יימאס לך, תגיד, זהו, עד כאן, זהו, לא מוכן יותר, אני מסביר לך מה לעשות. תגיד לעצמך, עד שאני לא בטוח במשהו, אני לא אומר שום דבר. וזה יגרום לך לכיבוי של המערכת. זה עובד אותו מה? אז אין לי פתרון. אני אומר לך שמניסיון אישי, אם יימאס לך, בראש. אני כבר חוסך לך את החיפוש מה צריך לעשות, אני כבר אומר לך מה צריך לעשות. תגיד לעצמך, עד שאני לא בטוח במשהו שהוא נכון באופן מוחלט, אני לא מתקדם קדימה. אבל גם אתה חושב, המחשבה זה גם דיבור. בתוכך, כאילו המחשבות שקופצות, תגיד לי, סטופ. עד שזה לא נכון, אני לא חושב את זה. כאילו, איך שאני קופץ למחשב רגע, זה נכון? אני רוצה להגיד עוד משהו. אני רוצה להגיד עוד משהו, הנה, הבנתי. אבל לא משהו, בסדר, בסדר. אני רוצה להגיד עוד משהו. אתה נגיד... לא, מה יפה, אני יכול לעשות אותו דפוק, ואנחנו נחתום על זה גם. אני רוצה להגיד עוד משהו. אתה נגיד, אמרת לי שאתה, לפני נגיד שרצית לדבר איתי, אמרת, אתה רוצה לרשום, להגדיר שאלות. נכון? אבל בעיקר לא צריך להגדיר שאלות. כאילו, תתבונן לתוכך, וכל מחשבה שקופצת לך, ומה אני אתן לך בתשובה? אמרתי לך, בוא ניקח את מה שאתה חושב ונבדוק אם זה אמיתי או לא. זה הכל. לא, זה אמרתי את זה לבד. אז תעשיתי לך. אבל עובדה שלא עשית את זה לבד עד עכשיו. אני מסביר לך עוד פעם, שיש בתוכך מחשבות, תגיד לעצמך, אני לא מוכן לחשוב על שום דבר שהוא לא נכון באופן מוחלט. את כל המחשבות זה קוצר אותן. זהו, כמו שיש את הקצירת בים המלח של המלח, יש עכשיו את הקטע בים המלח, שחופרים, קוצרים וזורקים משהו כזה. אני מסביר, בואו הנה, בואו תראו משהו יפה עם ים המלח. יש עכשיו במלמות של ים המלח, איזה בדימוי. עכשיו מה שקרה זה שהמלח גורם להתאדות של המים, ואיכשהו המלח צומח מלמטה, או אולי תהיתו, הוא לא גורם להתאדות, לא משנה, בכל מקרה המלח צומח מלמטה. עכשיו בגלל שהמלח צומח, בעצם זה מעלה את מפלס המים, ואז המים מגיעים למלונות. זה הסיפור. אז מה עשו, אמרו, בואו ניקח מכונה, שפשוט תקצור את המלח ותעיף אותו לאיזה מקום אחר. כאילו, כי המלח כל הזמן עולה, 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 כאילו הוא צומח, בוא נעיף ונקצור את זה. מה אני בא להגיד? יש בתוכך מחשבות שצומחות, צומחות, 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 עד שהן מאיימות להטביע את המלונות. כאילו, מאיימות להטביע אותך, כאילו הן צומחות, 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 מאיימות להטביע אותך. מה אני אומר? קח את המכונה, תחפור מלמטה, זרוק אותם. מה המכונה? האמת. אם תגיד לעצמך, אני לא חושב שום דבר שהוא לא אמת, צ'אק, עקרת את כל המחשבות, זרקת אותם הצידה. כי אמת מוחלטת אין כזה, כי כל דבר יכול להיות לא הפוך. האמת המוחלטת היא הדבר שאיתו אתה עושה X בבת אחת על כל מה שאתה יודע. אתה אומר, מה אני יודע באופן מוחלט? כלום. עכשיו, אתה אפילו לא אומר את זה, כי כשאתה שואל מה אני יודע באופן מוחלט, זה עצמו קיבל אותך. כי זה לא שבסוף אתה מבין משהו. מה אני מבין באופן מוחלט? שום דבר. לא, אז אתה עדיין בבעיה. אתה מבין? כי אתה עדיין לא, אז אני לא מבין שום דבר. אתה עדיין במבין. אם אתה באמת אומר, אני לא מוכן לחשוב שום דבר שאני לא בטוח בו, זה קיבל אותך לגמרי, זהו, נגמר. X וזהו, זה השאלה עצמה. אתה אפילו אין לך תשובה לזה, זה עצמות. כאילו, אתה מגיע למקום שאתה גם לא מוצא לאיזו תשובה. אתה הבנת את ההבדל? מה הבנת? הבנתי שאני לא מדבר, כאילו, לא שואל, לא מדבר עם עצמי, לא חושב שום דבר שהוא לא עד הסוף, כאילו שהוא לא מוחלט, שהוא לא אמיתי, שהוא לא מוכרח להיות נכון. כן, שהוא לא מחויב. מחויב עד הסוף. ואם אתה שואל... ואם אני אומר, אני לא יודע, אז זה שאני אומר לא יודע, גם הוא נגעתי. כי אתה עדיין לא יודע. כן, עדיין כאילו שתיים, כי בידו, אתה יודע. כי זה סוף ידיע. לא, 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 אני כאילו... חוויה כזאת. אני לא יודע, כאילו אני לא משהו. כאילו,
אבל כשאתה באמת לא יודע, אז אין לך שאלה. כשאני אומר, תחפש את האמת, הכוונה היא תבדוק במה אתה בטוח. ואז אתה בעצם, כשאתה תבדוק במה אתה בטוח, זה בעצם יוציא אותך מהשכל החוצה. כי במה אתה בטוח בסוף? שום דבר, אבל לא בקטע של בתיאוריה, טוב, מה אני בטוח? כאילו בתוכך, תתבואי פני, מה אני בטוח? זה עצמו משתיק אותך. כאילו זה לא שאתה כך אתה מוצא איזה תשובה. לא יודע שזה תשובה, זה ממשיכה. כי אם אתה מוצא תשובה, זה ממשיכות השאלות. זווית אחרת היא כבר שמה שאתה אמרת, הבנתי מה שאמרת. רגע, שנייה, זה הבנתם פה. מה הבנת? עצם השאלה שהוא שואל את עצמו, כאילו בודק את המחשבות שלו, האם הן נכונות, עצם החוויה... הן נכונות באופן מוחלט. כן, הן נכונות. נכונות הן נכונות. כן, אם יש בהן אמת, אם הן אמיתיות. אמת מוחלטת. אמת מוחלטת. לא, כי יש גם אמת, הן גם נכונות, אבל לא באופן מוחלט. מבינה את ההבדל? כן. אוקיי. אז התשובה עצמה היא מספקת את החוויה. זה לא שאתה הולך למצוא תשובה אחרת לזה. עצם זה שאתה לא יודע ושאין... זה לא שאתה מבין משהו. כאילו זה לא שאתה... זה כאילו זה לא שאתה יודע שאתה מבין. אתה אומר, או, עכשיו גיליתי שאני יודע את זה ואת זה. כאילו כל שאלה, נגיד, מה זה? תשובה. או, עכשיו אני יודע את התשובה. כאילו, מה זה? הנה תשובה. ואז אם יש לך תשובה, יש לך עוד שאלה. ומי אמר? אולי לא. אם אתה באמת שואל את זה, אז כאילו קיבלת את התשובה, היא מילאה אותך וכאילו ביטלה אותך. זה כאילו כמו הכניסו לך את השכל, שכאילו פרק אותך מהצדדים. תחשוב שאתה כמו כוס מים. כאילו הלכת לישום, אתה לא זוכר לעצמך. משהו כזה, נגיד. עכשיו, פה יש לי שאלה. כאילו שכמו לתוך התודעה, נגיד שזה התודעה שלך, ומכניסים לתוכו משהו בגודל אינסופי, מה יקרה? כאילו אתה כזה חדר שוק, אם התודעה שלך מכניסים לתוכה משהו בגודל אינסופי, לתוכה משהו בגודל אינסופי, מה יקרה לך? תעלם. יפה. אז זה לא שאתה אחר כך יש לך תשובה, כי כל מה שאתה יודע, יש לך עדיין אתה מגדיר אותו. יש לך גם זיכרון עצמי, בסדר. עכשיו, איך זה, כאילו, איך שאני מגיע למקום הזה, איך פתאום אני הופך להיות בעל שכל? אני יודעת, אבל אני אתן את התשובה. מה אני איתה עכשיו? אמרת, איך זה שכשאני מגיע למקום הזה, למקום הזה זה לא אתה מגיע. אני הבנתי, בסדר. לא, כי אם אתה מגיע לשם, זה באמת בעיה חמורה. שאני... אתה מגיע לשם. שזה שם, בסדר. אם אני מגיע לשם, אז הגעתי לשם, אז אתה לא שם. אתה מחכה מדי עכשיו. אני לא מחכה מדי, אתה רוצה לתשובה. בסדר. אתה רוצה לתשובה. רציתי לשאול, אני שם, בסדר? איך זה שאני שם? איך זה שאני יודע את כל הדברים? כשאני שם, אני לא יודע כלום. איזה כל הדברים? איך עכשיו סתם דוגמה, אני יכול כאילו לדבר כמוך על כל נושא ולפלפל אותו מימינה ומאחורה ומקדימה וזה. כי אם אני אגיע לשנייה, מה שאני זה... אתה שואל איך זה קשור? אתה שואל איך זה קשור? שנייה, אתה שואל, אתה כאילו שואל למה היכולת הזאת תלויה ביכולת הזאת, או שאתה שואל איך זה אפשרי בכלל? לא, אני כאיבנתי... אתה שואל איך זה אפשרי, איך זה יכול להיות, איך כזה דבר אפשרי? כן, כי אומרים, אם כביכול אתה מגיע להערה או למקום, לא משנה, אני חושב שאתה... לא, להיעלמות באחדות. נכון? אז פתאום הכל ברור לך. זאת אומרת, אם הגעת לשורש הראשון, כאילו הכל ברור לך. זה כמו פירמידה, הגעתי לפה, אני רואה את הכל. או את השורש, או את הנקודה, או את המשהו, נכון? ואני כאילו, פתאום אני כמה אני מסתכל על זה. בסדר, אז אם אני מגיע למקום, אני נעלם, כאילו אני באחדות. בסדר, אז אולי הגעתי למקום שבאמת שקט לי. כאילו, אני יכול... אין שקט לי, הבנתי, אני יודע שאין שם כלום, אין חוויה של אני, אין חוויה של כלום, אין עבר, אין עתיד, אין הווה. הלכתי לישון, קמתי, בסדר? המקום שנעלמתי, בחלום הנקודה. בסדר, לא משנה איך נגדיר אותה, תן לי לדבר. נו. אז כן, אתה באמת לא מדבר. איך זה, כאילו... בואי יש לה שאלה אחרת. אני לא יודע לשאול, באמת, עכשיו... אתה שואל איך זה קשור לזה שאתה מבין הכל. כן. את זה אני אתן לך את התשובה אחר כך. טוב. כאילו, אחר כך נעשה את זה בווידאו נפרד, אבל אני רוצה להסביר את השאלה שלו. הוא שואל שאלה אחרת. הוא אומר, אם אני אבין הכל, אם אני אעלם, איך אני אמשיך לאכול? איך אני אדע להבדיל בין... לא, אני רוצה... בוא נניח ששאלת. נניח ששאלת. אז התשובה לשאלה הזאת זה שאלה אותך. מה? ההגדרה מתה של העני. לא, בוא נניח שזה כפשוטו. כי אם אני לא אקיים, איך אני אלך למכולת? אז התשובה היא כזאת. אין לי תשובה לשאלה הזאת, כי אתה עדיין לא הבנת את מה שאמרנו. כאילו, כי אם אתה מציג לי הבדל בין להיעלם לבין ללכת למכולת, אין לזה תשובה. אם יש הבדל בין האחדות לנפרדות, אין לי הסבר, יכול להיות שזה, הרי זה נוגע.
אבל אם אתה תיעלם, אז גם השאלה הזאת לא תהיה לך קיימת. זה העניין. עכשיו אנחנו נעשה הפסקה, ואחרי הפסקה אנחנו נמשיך עם השאלה שלך, של איך יכול להיות שכשהבנת שהכל אחד, או נעלמת, איך זה עוזר לך להבין את העולם? לא, לא רק לתפקד, אבל התשובה הזאת אני לא אתן לך תשובה. כן, כי אתה שואל איך יכול להיות יש פרדוקס, אין לי תשובה לפרדוקס. כשלא תבין שום דבר, אז גם לא תהיה לך את השאלה איך יכול להיות שיש פרדוקס. הוא חושב, תראה איזה שאלה חכמה שאלתי, זה יכול להיות, תראה, אני קלטת את השקר. לא, אתה, יש כאלה שאומרים, עכשיו חשפתי את השקר של התיאוריה, עכשיו גיליתי שזה לא יכול להיות, הנה, כי אם הוא נעלם, איך הוא דיבר, אה, אני חשפתי את השקר. אבל לא, אבל אני מסביר ש... בסדר, אני אומר, בעיקרון, בתוכי יש אותו בתוכך, לא משנה. בתוכי יש אותו, בסדר? אבל הקונטרה שלו, זה שזה בעצם, אין גם זה עצמו אין שאלה, זה כמו בתורה סמכדלת של רבי נחמן, דבר יש כאלה שיש להם שאלות חזקות, שאין להם תשובה, אבל הוא אומר, אבל אין שאלה. עכשיו נעשה הפסקה.